השלב הבא זה הצבע העליון. שימו לב שכתוב עליון, זה המטל, המנצנץ, הפנינה. אנחנו עכשיו אותו תהליך, נעמנו 2 דקות לפני שאני מרסס על האובייקט, ואז אני מרסס. שימו לב שאני לא עוצר באמצע, אני אתן פינות. זו שכבה ראשונה, אנחנו נמתין 5 דקות. אנחנו ממשיכים לשכבה שנייה של הצבע פנינה. שוב פעם, רסיסים קודם. לאחר שצבענו פעמיים רקע, פעמיים את הפנינה, עכשיו אנחנו עוברים ללקה. הלקה היא נותנת את הברק. אנחנו אחרי שניערנו גם 2 דקות את הספרי, אני אראה לכם בדיוק את השלב. מה שחשוב תמיד להקפיד בצל כשהפח קר, לא לעבוד בשמש. עכשיו תראו, היות והנזק שלנו יהיה פה בפינה, אני אצבע את הלקה מפה עד לפינה הזו וגם עד לפה. אנחנו לא נגלוש למטה. פה אני מתחיל מהסוף כי זה ממש קרוב לקצה, אבל אני לא אמשיך יותר מהפינה. אחרי שנערנו, מרחק התזה מאוד חשוב גם כן. ואני מתחיל. זו שכבה ראשונה. אנחנו קוראים לה שכבה ראשונה. אנחנו חוזרים ונותנים שכבה שנייה של הלקה. סיימנו את העבודה. עכשיו, ברגע שסיימנו את העבודה, אנחנו נותנים ללקה להתייבש. תכף תראו שהכל מתאחד. התכף זה אומר עוד 10 דקות הלקה תתאחד. אתם תראו את כל הגוונים שהכל אחיד. אנחנו נראה לכם את הסיום איך זה נראה. רגע. לאחר שסיימנו את העבודה, אם המשטח לא נראה לנו מספיק מבריק, אחרי 3 ימים לפחות, אנחנו יכולים לעבוד עם פוליש. הפוליש הזה הוא מבריק את הצבע, הוא מתאים גם לחלקים החדשים שצבענו וגם לכלל האוטו. פוליש לחברה מגוויירס, אמריקאי, עושה את העבודה, מבריק כל צבע וכל אוטו. עכשיו אתם יכולים לראות שזה מבריק, וזה יכול להיות עוד יותר מבריק בעזרת הפוליש הזה.